אז מה קורה אנחנו בעוד סרטון חדש של פורטנייט? תראה את המצלמה לשם. אז כן, היום אנחנו בסרטון חדש של פורטנייט, והיום עומדים לשחק פורטנייט. כמו שהבנתם, זה סרטון פורטנייט, אז אני לא יכול לשחק במשחק אחר אם זה סרטון פורטנייט. אתה יכול לשחק פורטנייט. נכון. אז כן, בוא נחכה פשוט לאוטובוס וננחת. בתקווה להשיג לוט בעונה מכוערת הזאת. עונה גרועה. עורך, תשנזר את זה בעריכה, את המכוערת הזאת. אז הוא לא שונה. מכוערת הזאת. אל תסנג'ר את זה. יאללה, איפה נוחתים? על הכסאום, אני כלב. איפה אתה נוחת? אתה לא רואה? אתה נוחת בשלג? כן, למה? למה למה עכשיו יצאת? כפי שאתם רואים, ייקח לו די הרבה זמן. אל תעתור בסרטון, אי אפשר לעצור, ויעשה את זה חדש. תסתכל למטה. למה כזה שקט? אני לא יודע. תתעלמו מהשקט פה, בדרך כלל אמור להיות פה מסיבות וכאלה. אמור להיות פה הרבה רעש. רק שאף אחד לא נחת איתו. רק בוטים נחתו איתו. מוכנים? הרעש האינסופי. עכשיו יהיה רעש. דלת שלו לבינתיים. פשוט נורא. למה אתה לא מקח את שתי אלה? לא רוצה. למי שלא יודע, אני שחקן שעות. מי האמיץ שיורה בי? מי הוא? מי אתה? גבר, אתה יודע במי אתה יורה? כן, בבן דני. מה אתה קשור? אני מעריץ גדול. אתה צלם. אתה לא מעריץ. באמת? אני עדיין מעריץ. בוס, תהיה מוכן, אני הולך... כן, תהיה מוכן. אני הולך להוריד לך את הראש מהראש. ראיתי צעדים. באמת? ראיתי צעדים. Mm. אני פאקינג ראיתי צעדים. איפה הבוס הבתים הזה? גם אני ראיתי צעדים. יש פה עדיין איש. איזה מטומטם אני. הבוס בכלל שם. סתום איש. או בוט. או מה שזה לא יהיה. יש פה אנשים. חד וחלק. אני שומע איש. כן, 100% יש פה איש. ידעתי שהוא פה. אני בחיים לא רואה ככה את הבוס. ג'י, הלך המשחק. ג'י. יופי, יש פה עוד איש כן. אני יכול לשרוד ממש. יאללה, בוא עם הגבר. איפה הפחדן הזה? איפה הוא באמת? לך לבוס. לא רוצה, יש פה איש. מה?
תזדהה לי. אני לא הייתי פה. כבר זה לבוס. לא היה בוס, זה היה בוט. זה לא היה איש, זה היה בוט. היי בוט. הוא סומו, זה היה בוס. אבל הבוס חלש. פוסין על הדגל. ג'י הלך המשחק. ג'י הלך המשחק. ג'י הפסדתי. ג'י בצ'אט חבר'ה, ג'י בצ'אט. ג'י בצ'אט, הפסדנו, הלאה. יודעים מה? הרגו את הבוס המטומטם הזה. תשאר בחיים רגע, אני בא להרוג אותך. בן אדם. מה אני רואה? מה אני פאקינג רואה? זה בן אדם הכי גרוע שאני מכיר. מה אני רואה? הוא הרג את הבוס. כן, הוא הרג את הבוס. טוב,